היי חברים, זאת יובני ליהיט. מעכשיו, החלטתי לקרוא לעצמי ליהיט. אני מה זה מצטערת שאנחנו בסלון. המחשב שלי התקלקל, ונחשו. למי? ממש, אבל ממש לא דחוף לתקן אותו. לאמא המעצבנת שלי. שלום כולם, זאת עוד פעם ליהיט. תכף תראו משהו מפחיד. אמא, עוד מעט חוזרת הביתה מהעבודה. עוד רגע. ספירה לאחור עד שהיא קולטת שאני עוד לא הלכתי לישון ושאני מבזבזת את הזמן במחשב. אמרתי לך ללכת לישון כמו בן אדם כשיש לך בית ספר, ולמה אמא שלי מצפת? היי חברים, שוב מהסלון. לא, היא לא תקנה לי את המחשב, אבל היי, החדשות הטובות הן שנשבר לי המסך של הטלפון. זה לא חדשות טובות. היום היא במצב רוח מיוחד. זוזי רגע, אולי זה כאן, בואי נראה. זה למה אמא שלי מעצבנת. הסרתי עבודה, ואני מבטיחה שעוד כמה יום אני אשיג את הכסף. אני מבטיחה. לאמא המעצבנת שלי. כמה פעמים אמרתי לך ללכת לישון כמו בן אדם כשיש לך בית ספר? איך את מצפה להצליח ככה בחיים? את רוצה לעבוד קשה כמוני?